שלום. פה זה המשרדים של בני עקיבא? אצ'יקי קיקוקו, אצ'יקי קוקוקו, אצ'יקי קיקוקו, אצ'יקי קיקוקו גם לך. בוא תשב, איך אפשר לעזור? כן, אני רוצה להתנתק. להתנתק? אוי ורבוי, למה? ומדוע? תראו, פשוט כבר מזמן עברתי את הגיל, ונראה לי לא הגיוני שתיקחו ממני כל כך הרבה כסף כשאני כבר לא חבר בתנועה. וכשאתה כן בבני עקיבא, יש סיבה לקחת ממך כל כך הרבה כסף? לא. אז אתה לא חמש תירוצים. מה תירוצים? תראו, עכשיו אני פה, אני רוצה להתנתק. אפשר בבקשה? טוב, אני מעבור אותך למחלקת שימור חניכים. מחלקת שימור חניכים, שלום, כאן מדבר אדם בוגר שעובש חולצת תנועה לעבודה, איך אפשר לעזור? כן, אמרתי, אני רוצה להתנתק. להתנתק, ודאי. זה פשוט, כן. אתה בסך הכל צריך לשלם דמי התנתקות. ואז זהו. מצוין, ואיך אני עושה את זה? הכי קל בעולם. אתה פשוט משלם. הכי קל בעולם. יופי, כמה זה עולה? 300 שקל, לא כולל דמי חבר. הכי קל בעולם. מה דמי חבר? אמרתי שאני רוצה להתנתק. נכון, אבל אמרת שאתה רוצה לשלם דמי התנתקות. איך לשלם דמי התנתקות ולשלם דמי חבר? אבל למה לשלם דמי חבר? זה בדיוק הפוך ממה שאני רוצה לעשות. תקשיב, אתה רוצה להתנתק או לא? כן, רוצה. זה בני עקיבא. כולנו הרי יודעים שבסוף אתה תשלם כמו תתלה. הכל בשביל שניקח לך את היד לכמה עמים ונחזר עוד צרות ומשפשפות ו... אז אני מציע לך לשתף פעולה. וגם על הפעולה הזאת אתה צריך להעביר 15 שקלים לאמא של יגבי. טוב, אז כמה זה עולה החבר הזה? טוב, 256 שקלים בלבד. אחלה, למי אני משלם? מה זאת אומרת, למי? חושב ככה הוא יכול פתאום להגיע לשלם דמי חבר. מה דמי חבר? אני בכלל רציתי להתנתק. אתם הבאתם את הדמי חבר הזה שלכם. טוב, בסדר, בסדר. אז כדי שתוכל לשלם דמי חבר, אני צריך לרשום אותך לסמינריון. מה סמינריון עכשיו? מה זאת אומרת? איך נרשה לך להיות חבר בתנועה אם לא תעבור סמינריון קודם? אבל אני לא רוצה להיות חבר בתנועה, נכון? זה כל הסיבה של התנועה, נכון? אתה רצית להתנתק, אז תצטרך לשלם דמי ניתוק. ובשביל לשלם דמי ניתוק, בשביל הזכות לשלם דמי ניתוק, תצטרך לשלם דמי חבר. וכדי לשלם דמי חבר, תצטרך לשתף בסמינריון קודם. וגם עליו אני אצטרך לשלם, נכון? ראית, אמרתי לך שהוא יבין בסוף את הראש. אני מתחיל לראות בך את רוח התנועה. טוב, אז לאיזה סמינריון אני נרשם? טוב, אז ככה. יש רק ככה, סמינריון בסימן קדש חייך, בסימן מנהיגות של קדושים, סימן הקדושה שבדברים הקטנים, ובסימן בונים בחול ארמונות של קודש. הרשמה על בסיס מקום פנוי. טוב, אז איפה יש מקום פנוי? טוב, אז יש לך בונים בחול ארמונות של קודש, שורה 8 באמצע. אוף, זה מקום טוב. אני הייתי לוקח. גם אני הייתי לוקח. טוב, אתה יכול לרשום אותי כבר? בסדר, בסדר. לא ידעתי שאתה כל כך רוצה להירשם. טוב, אז אני רק צריך מספר חבר כדי לשלם את הסמינריון, אז מספר חבר בבקשה. מה? סמינריון. כלומר, כדי להירשם, אתה צריך לשלם את הסמינריון. מה? אבל חשבתי שאני נרשם לסמינריון רק כדי שאני אוכל לשלם... אז הזכות לשלם... בשביל הזכות לשלם דמי חבר. נכון. רגע, אז אתה רוצה להגיד לי שכדי להירשם לסמינריון אני צריך קודם לשלם דמי חבר, אבל כדי לשלם דמי חבר אני צריך קודם לעשות את הסמינריון? נכון. ואיך אני אמור לעשות את זה? למה שאני אדע? למה שאתה תדע? בוא ננסה לחשוב על זה, שלושתנו ביחד. כי אתה המזכ"ל? ואתה החניך. אתה קובע את החוקים. אתה יודע מה אומרים על חוקים? חוקים נועדו. בשביל לגבות כסף מההורים. תגידו, זה נראה לכם הגיוני? אני לא יכול לדבר בני עקיבא בלי שיקחו ממני את כל התשלומים האפשריים? זה ממש לא כל התשלומים האפשריים. מה עם דמי שבת? דמי מסע? דמי גנרטור? דמי הלוך? דמי חזור? דמי לבכות? דמי לשחוק? דמי צפוד? דמי ריקוד? דמי להשליך אבנים? דמי כנוס אבנים אפילו. יופי, לפחות האוויר עדיין בחינם, נכון? וואו, דמי אוויר, זה מטורף. תרשום, תרשום את זה, תרשום. מה לרשום? איך אני ארשום בלי דמי רישום? נכון. תביא כסף. מה דמי רישום עכשיו? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? תגיד, אתה חדש פה? מה, הפעם לא צריך לשלם על מסע? או על סמינריון? על פעולה? על חוסר פעולה? לרוב, חוסר פעולה. טוב, אפשר בבקשה להמשיך? קדימה, בני עקיבא. דד במעלה. טוב, אתם יודעים מה? אני לא הולך סחור סחור. כמה כסף אתם רוצים כדי לרדת ממני? מה, יש לך רק את הבן אדם, תשחרר אותו, תלך את הביתה. אתה צודק, אתה צודק. אז מה היה לנו? היה לנו דמי סמינריון. דמי חבר. דמי חבר סמינריון. דמי רישום. דמי רישום, רישום. כן. כמה? 21,157, 130 אגורות. מה? צודק. תוסיף לו גם חולצת תנועה. חולצת תנועה. מה חולצת תנועה עכשיו? מה, תשאר 15 שקל, לא תקבל חולצת תנועה? דוקרי. יאללה, תוסיף. אז מה היה לנו? דמי שבת, דמי מסע, דמי גנרטור, דמי הלוך, דמי חזור, דמי לבכות, דמי לשחוק, דמי ספוד, דמי ריקוד, דמי לפת. הכנסנו לו, דמי חבר, מזל טוב, אתה חבר בתנועת בני עקיבא. ברכותיי, עכשיו אתה רשמית חבר בתנועת בני עקיבא. יופי, אז עכשיו כששילמתי על החבר הזה שלכם, אני יכול בבקשה לקבל את הכסף שלי בחזרה? מה קרה לך? מה הכסף? חברים. יהושע. שוקי. שוקי, חברים. יש לכם, חברים לא מתחשבנים. עכשיו, כשאתה חבר מן המניין, מגיע לך שעון בני עקיבא במתנה. זה ריק. יש בפנים צ'ופר. צ'ופר.
זהו השיר. נו יופי. טוב, אז נראה שסיימנו. ביי. רגע, מה עם חולצת תנועה? מה איתה? אתם אמרתם, תשלם 15 שקלים, לא תקבל חולצת תנועה? אנחנו אמרנו ככה? לא, לא נשמע נכון. אנחנו אמרנו, תשלם 15 שקלים, ולא תקבל חולצת תנועה. ככה. מזל טוב, עכשיו אתה חבר רשמי בתנועת בני עקיבא עד שנת תתתתתת. מה שנת תתתתת? זה יותר מדי זמן. איך אתה יודע שזה הרבה זמן? אם אין לך שעון. טוב, תודה רבה על כלום באמת. רגע, חולצת תנועה! אין החולצה! והנה תנועה! Thank you.